את מחליפה את המיקום. כאילו אם אני ביחד, אני מפחד שיבגדו בי, אם אני לבד, אני לא מפחד שיבגדו בי, אני מפחד מזה שאני אשאר לבד. תגידו, זה היפוך רק. כאילו, בסופו של דבר, כי אי אפשר להדחיק לגמרי את אחד מהרצונות. תמיד יש רצון. ככל שאת ממש תתאהבי בבן אדם, ככה את ממש תפחדי לאבד אותו. את ממש תהני ממנו, אבל גם ממש תפחדי לאבד אותו. לא, זה החוקים. אם לא תאהבי אותו, לא תפחדי לאבד אותו. אם תשמחי אותו, תשמחי לאבד אותו. אבל זה החוקים. את רוצה להתאהב? יש לזה מחיר. המחיר אומר שאת יכולה להיפגע. את רוצה ממש להתאהב? יש לזה מחיר יותר גדול, שאת ממש תפחדי להיפגע. הבנת? עכשיו, מה עושים? עכשיו, בקיצור, החיים האלה בעייתיים. כל צד שאני לא הולכת, יש לו איזה חיסרון. אם אני אתאהב, אולי אני אפגע. אם אני אהיה לבד, אני גם אפגע. לא אוהבים אותי. כאילו, את רוצה שיאהבו אותך. אם את לבד לא אוהבים אותך, ואם את ביחד מפחדת שלא יאהבו אותך. בשניהם את כאילו... מה הפתרון המוצע? הפתרון המוצע קודם כל אומר לא להכחיש. המציאות היא שבכל דבר יש חיסרון. לא להתכחש לכך, נכון, כל דבר יש חיסרון. אני אהיה ביחד, יש לי חיסרון, אהיה לבד, יש לי חיסרון. זאת האמת. עכשיו, אז איך עושים? מה עושים עם החיסרון הזה? אז עובד ככה, עוד פעם חוזרים למקום שדיברתי קודם. את צריכה לנסות למצוא דרך להגיע למקום שהכל יהיה לך טוב או גרוע באותו מידה. מבחינתי, תצליחי להגיע להבנה שזוגיות ולבד, שניהם גרועים באותו מידה, או שתגיעי להבנה שזוגיות ולבד שאתה יודע, בקיצור, תגיעי למסקנה שהם שווים. מבחינתי, תגידי שניהם גרועים, העיקר שמבחינתך בסוף הם יהיו שווים. עכשיו, אם הם יהיו שווים, מה יקרה? את לא תשני שום דבר. אם תגיעי למצב שמבחינתך זוגיות ורווקות זה טוב, נגיד שכל מי שפה הגיע למסקנה של להיות לבד ביחד זה טוב באותו מידה, אז מה קורה? אז מי שכבר בזוגיות נשאר שם, כי למה להתאמץ? מי שכבר בלבד נשאר שם, עכשיו. אבל הרעיון הוא כזה, שאחרי שאת מבינה שזה שווה, עכשיו צצים בתוכך רצונות. ועכשיו צץ בתוכך רצון לזוגיות, או צץ בתוכך רצון לא להיפגע. אבל אם כבר הבנת שזה שווה, עכשיו יותר קל לך לזרום עם האופציות. מבינה? כי את לא, כי את עדיין מפחדת להיפגע. כשאת אומרת אני אוהבת אותו, פירושו אני לא רוצה שהוא יעזוב אותי. זה העלות. לא, זה המשמעות. אם לא אכפת לך שהוא יעזוב אותך, אז את לא אוהבת אותו. תראי, יש, אני אוהבת את כולם באותו מידה, אז אני לא בזוגיות. יש, אני שונאת את כולם באותו מידה, זה בדיוק אותו מצב, אז גם לא בזוגיות. בסדר? זה אותו דבר, אוהבת את כולם, שונאת את כולם, אם זה באותו מידה, זה אותו דבר. להגיד, אני אוהבת מישהו יותר מאחרים, ובעצם להגיד, אני גם רוצה אותו יותר מאחרים, בעצם להגיד, אני מפחדת לאבד אותו ולהישאר עם אחרים. זה אותו רעיון. עכשיו, הפתרון לזה, זה שאת נכנסת פנימה למקום. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שבשני הצדדים יש חיסרון. פה יש חיסרון ופה יש חיסרון. מה עושים? הפתרון הוא ללכת למקום של האחד, למקום שבו הדברים שווים. איך עושים את זה? איך עושים את זה שאלה אחרת? ללכת למקום של האחד, שזה שווה, ומתוך המקום של האחד, עכשיו אני כמו אלוהים, עכשיו אני יכולה ליצור את זה או את זה. ונכון שיהיה חיסרון, עדיין יהיה חיסרון. אם אני אוהב מישהו, אני אפחד לאבד אותו, אני אהיה לבד, אני אפחד מזה שאני לבד. יש שני חיסרון, נכון. אבל לפחות, את לא תשתגעי. כי בתוכך יש את האחד. זה הרעיון. עכשיו, מה זה אומר ללכת למקום של האחד? זה אומר שאת לוקחת דף ורושמת. בגידה, נגיד לדוגמה, תתני שני קונטרסטים. זוגיות ולבד. זוגיות ולבד. אוקיי, בואי נגיד ניקח עוד קונטרסט, אוהבים אותי ומשפילים אותי, בסדר? נגיד, בגדו בי או הריצו אותי. בואי נלך את הדברים הכי דרמטיים, בסדר? כי בסוף זה סימפטום. נגיד, אחי אני לא רוצה, מה את הכי לא רוצה? שיבגדו בך. למה את לא רוצה שיבגדו בך? כי זה פגיעה באמון, כל שאר הסיפורים. בסדר? את רושם, בצד אחד, בגידה אחרי התאהבות טוטלית. הכי גרוע שיכול להיות. מה ההיפוך שלו? התאהבות טוטלית אחרי בגידה. אני בגדתי בו והוא התאהב בי טוטלית. ההיפוך. בסדר? סתם, אני אומר מקצין, תביא שני קונטרסטים. עכשיו, בתודעה שלך, זה טוב, זה רע. זה אני בכלל לא רוצה, אז אני בטוח רוצה. נכון? ככה זה עובד. רגע, מה אתם רוצים? אני סתם לקחתי את הקיצון. צד אחד, זה התאהבתי במישהו טוטלית, ובגדו בי. אוקיי.
מצד שני, אני בנלדים במישהו, והוא יותר ויטוטלית. אה, אני בנלדים. כן, אני סתם נתן לי את הקיצון. עכשיו, מה שהיה צריכה לעשות, זה היה צריכה לבדוק על פתק. כאילו, לשים לך בראש של הדברים ולשאול, למה אני חושבת שזה טוב, למה אני חושבת שזה רע. עכשיו, איך שתשאלי את השאלה הזאת, ישר יקפוץ לך 100 תשובות למה את חושבת שזה טוב, 100 תשובות למה את חושבת שזה רע. כאילו, ישר יקפוץ לך תשובות למה זה טוב, זה רע. נכון? כאילו אינטואיטיבית, למה זה טוב? ולמה זה רע? מה שאת עושה, את לא מסתפקת בזה. מה שהוא הסביר לך בהפסקה, את הולכת עד הסוף. מה זאת אומרת עד הסוף? כל מה שקופץ לך תשובה זה טוב, מי אמר זה טוב? אולי זה רע. כל מה שקופץ לך תשובה זה רע, מי אמר זה רע? אולי זה טוב. אחר כך, עכשיו, אם יהיה משהו רע שתשאלי עליו מי אמר שזה רע, יקפוץ לך רע יותר גדול. מה שאת אומרת, הוא פגע לי באגו, הוא השפיל אותי. זאת אומרת, רגע, ומי אמר שזה רע? מה זאת אומרת, מי אמר שזה רע? אני אומר, לא, לא רוצה, זה פרדה. ומי אמר שזה רע? את הולכת עם זה עד הסוף. עכשיו את הולכת את השני. אם אוהבים אותי, זה טוב? ברור שזה טוב. רגע, למה זה טוב? מה זאת אומרת, אבל אוהבים אותי. רגע, אבל למה זה טוב? כי אני אוהבת את עצמי, זה טוב. רגע, מי אמר שאני אוהבת את עצמי, זה טוב? מה זאת אומרת? מה, זה לא טוב? אולי זה לא טוב? עד הסוף. אם את הולכת עם זה עד הסוף, בסוף את מגיעה למקום של, וואלה, לא יודע אם זה טוב או לא טוב. אין הבדל. עכשיו, כשהגענו למקום שאני לא יודעת אם זה טוב או לא טוב, עכשיו קודם כל, את שקטה. קודם כל, לחסל את האמונות שלך. שני צדדים. קודם כל, השתחררת. עכשיו, מהמקום הזה שהשתחררת, אין לך העדפה להיות בזוגיות, אין לך העדפה להיות רווקה. אוקיי? אין לך את העדפה. אין לך את העדפה, ועכשיו את יכולה לבחור להיות בזוגיות בלי לפחד שיגידו בך. את הבנת את זה? תסביר לי מה הבנת. להגיע למקום השווה עליי. שבגידת... מה הייתה הבעיה? תציג לי את הבעיה, תציג לי את הפתרון. הפחד מלפתח קשר חדש, כי נפגעת. אוקיי. אוקיי, אז להבין ששני המקומות האלה, זאת אומרת, גם פה יש רע, וגם פה יש רע, וגם פה יש טוב, וגם פה יש טוב. אוקיי. להגיע למקום הזה ששניהם שווים בעיקרון, שבכל מצב יהיה לי את החיסרון. ולהתחיל לעשות את הטבלה הזאת שאמרת לי. בראש, בעיקר. אני אעשה אותה, אבל... בראש, בעיקר, זה לא משנה, אוקיי. סתם שזה פוסט את זה. אוקיי. וללכת עם זה עד הסוף, אומרת כל דבר לשאול, שאני שואלת את השאלה, אם זה, כאילו, למה אני חושבת שזה טוב, גם אם משהו טוב קופץ. האם זה טוב? האם זה טוב, למה אני חושבת שאולי זה בכלל רע? אולי זה לא טוב ולא רע. אולי זה... בסוף אני אמורה להגיע למקום הזה, שזה לא... את לא אמורה להגיע לשום מקום. את אמורה לבדוק מה האמת, אם תתקשיב לב עם האמת, לא תדעי מה האמת. למרות שכאילו אמרת שאלות כמו, אני אוהבת עצמי למה זה טוב. כאילו, זה שאלה למשל קיצונית מאוד בעיניי, כאילו, מה זה למה זה טוב? זה קיצונית. כי זה טוב. זה שאלה קטנה. לא, כאילו, אמרת כאילו, עם הטבלה, אז זרקת כמה שאלות ואמרת, אם אני אוהבת עצמי... את יודעת מה יקרה לך אם תאהבי את עצמך? את לא תעשי כלום, לא תהיי בזוגיות, לא תעשי כלום. אם היית אוהבת את עצמך לגמרי, היית עושה יפה, אז אהבה עצמית יותר מדי זה גם לא טוב. זאת אומרת, זה לא כל כך טוב אהבה עצמית. אנחנו מדברים על לאהוב את עצמך, אבל לא ברמה. תקשיבי, שנייה. אם את תשאלי מי אמר שזה טוב או רע, אז יקפצו לך מלא תשובות. את צריכה לשאול, האם זה באמת מוחלטת זה טוב? האם יכול להיות שזה רע? זאת אומרת, האם למי זה טוב ולמה זה טוב? בסוף את תגיעי למסקנה, למה זה טוב כי זה מה שאני רוצה, למה זה רע כי זה מה שאני לא רוצה. בסוף, בואי נקצר לך את המהלך. בסוף, אתה יודע למה זה כל כך טוב? מה זאת אומרת? כי זה מה שאני רוצה. אתה יודע למה זה כל כך רע? כי אני לא רוצה את זה. זה אני לא רוצה, זה רע. זה אני רוצה, זה טוב. בסוף, זה יצטמצם לי את זה, אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. למה? לא יודעת. עכשיו, אחרי שהגענו למקום של, אתה יודע למה זה כל כך רע? כי אני לא רוצה את זה. למה זה כל כך טוב? כי אני רוצה את זה. עכשיו צריך ללכת צעד אחד קדימה. כאילו עוד פנימה. למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? לי, למה אני רוצה ולא רוצה את זה? בסוף, את תגיעי למקום של לי אישית, לא אכפת לי מה קורה. המציאות רוצה שאני אגיד שזה טוב וזה רע, אני מוכן, אבל לי אישית זה לא משנה. מבינה, זה משהו עוד יותר עמוק. זה כאילו קחי את כל מה שאת רוצה, ואת לא, ואת מה שאת לא רוצה, ואת שניהם את מפרקת. זאת אומרת, אין, זה לא באמת משנה מה אני רוצה ומה אני לא רוצה, זה לא שלי, זה של המציאות. זה בפסיכולוגיה זה נקרא הפרעת די פרסונליזציה משהו. שבן אדם אומר, זה לא שלי, זה שלך. אם אני מנסה
בגלל שאני רוצה משהו, אז כאילו, לא הבנתי. אני כאילו כבר מקצין לך את זה. אני כאילו לוקח את זה. למה אני ממש מפחדת מזה? כי אני לא רוצה את זה. בסוף, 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 למה זה רע כי ככה, ולמה זה רע כי ככה, ולמה זה רע, ולמה זה רע? כי אני לא רוצה את זה. ואמרת לי שגם אם זה רע, כאילו, אז אתה אמור לשאול, מי קבע שזה רע? נכון, נכון. בסוף תגיע התשובה לשאלה מי קבע שזה רע, תהיה הרצון שלי. אני מגלה לך מי קבע שזה רע. את יודעת מי קבע שתחשבי שזה רע? הרצון שלך. את יודעת מי קבע שתחשבי שמשהו טוב? הרצון שלך. מי שבסוף מחליט עבורך אם זה טוב או רע, זה הרצון שלך. אם תרצי את זה, זה יהיה לך טוב, לא תרצי את זה לך. זה בסוף, הוא בסוף מחליט. זה יהיה לבטל את הרצון. רגע, קודם כל תבין איך עובד המנגנון. מי שבסוף מחליט אם משהו מוצא חן בעינייך או לא, זה הרצון שלך. אם הוא אומר לך זה טוב, את אומרת טוב, אומר לך לא טוב. כן, זה בסוף מה שמחליט, לא שום דבר אחר, הרצון. עכשיו, ואז השאלה היא, למה אני בכלל לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה אחרת? ולזה לא יכול להיות תשובה הזה. מה זה למה אני רוצה? ככה אני רוצה. אבל כאילו... והסוף? עוד פנימה, עד שאת מגיעה למקום של זה לא משנה בכלל אם אני רוצה את זה או לא רוצה את זה. זה משנה אם אני רוצה את זה או רוצה. זה כן משנה לי. לא, זה משנה לך. תקשיבי. עכשיו, את רוצה להיות בריאה? כן. יפה. זה משנה לך אם תהיה חולה או בריאה? כן. אבל זה משנה לך רק אחרי שאת רוצה את זה. אחרי שאני רוצה להיות בריאה ולא להיות חולה, זה מאוד משנה לי שאני אהיה בריאה ולא יכולה. אבל אם את מצליחה לשאול מספיק פנימה למה אני רוצה את זה, התודעה שלך